ברוכות הבאות לאסותא. בבית החולים אסותא מתבצעים ניתוחי רחם רבים מדי שבוע על ידי מיטב הרופאים הגניקולוגים בישראל. מספר ימים לפני הניתוח נזמין אתכם לפגישה עם הצוות המקצועי שלנו. אחות המרפאה טרום ניתוחית תעבור על הבדיקות האחרונות, תוודא כי הכל נמצא בתיק הרפואי ותיתן תדרוך מקיף על מהלך הניתוח וההכנות שלפניו. בבית אתה עשית חוקן, זה הכנה לפני ניתוח רחם, זה נחשב לניתוח בטן, שמסירים את הפקק היד. אנו עומדים לרשותכן על מנת להעניק לכן את כל התשובות לשאלותיכן, וזה המקום לשאול כל מה שתרצו לדעת לגבי הניתוח. אז שיהיה בהצלחה. תודה, תודה. ונתראה ביום הניתוח. הקשר עם המרדים מתחיל בעצם זמן לא מבוטל לפעמים לפני הניתוח, וזה בביקור ובהערכה הטרום-ניתוחית. הערכה הטרום-ניתוחית בחלק לא מבוטל של המקרים נעשית מספר ימים לפני הניתוח. יש ניתוחים שלגביהם יש אפשרויות שונות של בחירה בסוגי הרדמה שונים, ובהזדמנות הזאת ניתן לדבר על ההעדפות וגם החששות שיש מהניתוח, ולקבל עליהם את התשובות הטובות ביותר. היו לכם בעיות עם הרדמה? לא. לאותו מפגש רצוי מאוד להביא את כל המידע הרפואי, גם לגבי הניתוח וגם לגבי מחלות אחרות. זה המקום לספר על תרופות שאנחנו מקבלים, זה המקום לדבר על רגישויות, על בעיות שהיו בעבר בהרדמות שונות אם היו, על בעיות במשפחה שקשורות בהרדמה אם היו כאלה, וכך המרדים יוכל להעריך את המטופל בצורה הטובה ביותר, וכאמור להכין אותו בצורה הטובה ביותר לניתוח. לאחר מכן, תחתום המטופלת על הסכמה להרדמה ומתן דם. זה הטופס שאני מסכימה. אתה בהצלחה, נתראה ביום הניתוח תתבצע תחילה קבלה אדמיניסטרטיבית, שם בין היתר יוסדר התשלום בגין הניתוח, בדרך כלל באמצעות טופס התחייבות מהגורם המבטח. נראה, לאחר מכן תעלי למחלקה הגניקולוגית של בית החולים, בה תמצאי צוות מקצועי ומיומן שיחכה לך ויעמוד לרשותך בכל עת. אחות במחלקה תקבל אותך ותבדוק סימנים חיוניים, תשלים את הקבלה הסיעודית ותבצע בדיקות נוספות על פי הנדרש. במהלך ההמתנה תוכלנה ליהנות מטכנולוגיה מתקדמת ששילבנו בחדרים עבורכן. לקראת הכניסה לניתוח יורדים בני המשפחה לחדר ההמתנה שבקומה השלישית, שם יוכלו לקבל עדכון שוטף על מצב המטופל ממתאמת המשפחות שנמצאת באולם ההמתנה ומלוח הניתוחים שתלוי על הקיר. לפני הכניסה לניתוח, תתבצע בדיקה חוזרת שמטרתה לוודא את כל הנתונים הרפואיים שנאספו עד כה. צוות מחדר הניתוח יגיע ויציג את עצמו. חדרי הניתוח באסותא הם מן המשוכללים בעולם. הצוות הרפואי מיומן ויעשה הכל על מנת להביא להצלחת הניתוח. אנחנו מפרידים בעצם בין שני צורות של כירורגיה. כירורגיה שנעשית בתוך חלל הרחם, שבא לפתור בעיות שנמצאות בתוך חלל הרחם. ואז אנחנו משתמשים בכלי הניתוחי שנקרא היסטרוסקופ, ובעיות שנמצאות בתוך האגן, בבטן, שאז הדרך שלנו להגיע אל הבעיה ולעשות את הכירורגיה היא על ידי לפרוסקופיה, שזה טכניקה על ידי החדרת סיב אופטי במכשירי ניתוח דרך חתכים קטנים בדופן הבטן. בתום הניתוח תעבור המנותחת לחדר התאוששות למשך כשעתיים. בשלב זה יעדכן הרופא המנתח את המשפחה על מהלך הניתוח. בני המשפחה יוכלו לראות את המנותחת. בימים הבאים תהיינה בטיפול והשגחה צמודים של צוות אסותא במחלקת האשפוז, שקשוב אלייך בכל עת ומעדכן באופן שוטף את הרופא המנתח שלך. במידת הצורך, ידע הצוות להפנות אותך לעזרה מקצועית. חשוב לדעת כי תמיד יש רופא זמין לכל קריאה. כאשר אנחנו מדברים על ניתוח היסטרוסקופי, אנחנו מדברים בעצם על פעולה אמבולטורית. הכוונה זה פעולה קצרת זמן, זאת אומרת, אישה באה באותו יום,
מגיעה שעתיים לפני הניתוח, עוברת את הפעולה, ושעתיים שלוש אחרי הניתוח, הולכת הביתה וחוזרת סך הכל לפעילות שגרתית מלאה כמעט ביום למחרת הניתוח. תהליך ההחלמה מעל הפרוסקופיה הוא יחסית קל, מדובר על אשפוז קצר יחסית, גם כאשר אנחנו מדברים על כירורגיה לפרוסקופית מתקדמת, כמו כריתת שרירנים או כריתת רחמים, מדובר סך הכל על אשפוז של עד 24 שעות. אסות חרט על דגלו להיות בית חולים ללא כאבים. על כן, במידה ומתעורר כאב, אנא ידעי את אחד מאנשי הצוות המטפל במחלקה. במקרים בהם מנותחות רחם נדרשות לטיפול כימותרפי ורדיותרפי, אסותא מעמידה לרשותכן מכון אונקולוגי המוכר על ידי קופות החולים וחברות הביטוח. באסותא מתחייבים לזמן פנייה קצר ביותר. תוך שעות ספורות מגיעים לייעוץ רפואי, לא מחכים בתור, לא לייעוץ, לא לטיפולים ולא במהלכם. צוות אסותא עומד לרשותכן בכל שאלה או בעיה. אנו מודים לכם על שבחרתם בנו ומקווים שתרגישו טוב.